אנחנו פרק תתוו וו. התשובה העליונה, שיסודה היא השכלה קדושה והתעדרות השגה בנועם השם, היא המקור הבסיס לתשובה התחתונה של השארת המעשה ושל התעלות עדינות המזג. ויסוד התשובה העליונה, הלא יסוד התורה בכל התפשטות שרשיה וענפיה. ואם ישאר האדם שהתשובה התחתונה היא מונעה ממנו לשעה מלהשיגה בכל שלמותה, ירוץ אל התשובה העליונה. בסוף הכבוד לבוא, כיוון שבחפצו הפנימי הוא נוטה ורוצה לתמם בידו את שתי התשובות. ובמשך הזמן תביאהו התשובה העליונה גם לידי התשובה התחתונה, שהיא קדושת המעשים הפרטיים. וקדושת הטבע הגופני, תעורת המזג והתעלות התכונות הטבעיות וליבו ובשרו ירננו אל אל חי. כן, יש לנו פה שני מושגים בפסקה הזאת, תשובה העליונה והתשובה התחתונה. עכשיו, תשובה העליונה זה לא שתי מדרגות של תשובה כמו שדיברנו בפרק הראשון. תשובה מהירה, תשובה מאהבה, אלא תשובה העליונה, התשובה נוגעת לחלק העליון שבאדם, שיסודה היא ההשכלה הקדושה והתהדרות ההשגה בנועם השם. זאת אומרת שזה הפיתוח והשכלול והתיקון של החלק הרוחני שבאדם, של ההשכלה וההשגה. ויש תשובה תחתונה שנוגעת לחלק התחתון של החיים, הבסיסי יותר, החומרי יותר, הגשמי יותר. וזה הישרת המעשים והתעלות עדינות המזג. הישרת המעשים, המעשים נעשים בגוף. אז בעצם מה זה מעשה? מעשה זה מצב גוף. אז בעצם אנחנו בתשובה הבסיסית, התחתונה, אנחנו מתקנים את מצבי הגוף שלנו. כן? מתקנים את הגוף וגם את המזג. כן? המזג זה התמהיל של הנוזלים שבגוף, שמשפיע על המידות של האדם. זה עדינות המזג. ויסוד התשובה העליונה, כלומר יש שני תחומים של החיים, את התחום הרוחני יותר ואת התחום החומרי יותר, ובשניהם יש תהליכי תיקון. ויסוד התשובה העליונה, הלא יסוד התורה בכל פשוט שרשיה וענפיה. הרי מאיפה האדם מגיע להשכלה הקדושה? מאיפה הוא מגיע להתעדרות, התעדרות בשביל אדיר, כלומר להתעצמות והתגברות ההשגה. איך זה קורה? על ידי תורה, כן? בלי זה... אז מאיפה אדם ישיג את ההשגות האמיתיות? כן? אז לכן, יש לנו את התורה, שמתוך התורה אנחנו בונים את העילוי של השכל ושל הדבקות, ומתוך זה יש אפשרות, כן, גם להשפיע על קומות יותר תחתונות של החיים, שזה הישרת המעשים והמזג. ואם ישער האדם שהתשובה התחתונה היא מנועה ממנו לשעה מלהשיגה בכל שלמותה, זאת אומרת, הוא לא צריך לתקן את המעשים. כן, יש לו סיבוכים קשים, לפעמים יש נטיות חומריות, לפעמים יש הרגלים, לפעמים גם... יש עניינים טכניים שכרגע לא מאפשרים לאדם לתקן, אבל אף על פי כן ירוץ אל התשובה העליונה. אני שלא אגיד, טוב, תראה, מה, אני לא מצליח בדברים הקומות הבסיסיות, מה, אני הולך לדברים יותר עליונים, אז זה כמובן חוסר הבנה, כי ככל שאדם יותר שייך בשכל, בדעת, אל האמת, אל המגמה, אל רצון השם, אז יש לו יותר, כן, כוח משפיע על הצדדים הנמוכים יותר של החיים. בסוף הכבוד לבוא, כיוון שבחפצו הפנימי הוא נוטה ורוצה לתמם בידו את שתי התשובות. זאת אומרת, הרי לא מדובר באדם שהוא מחליט להיות פילוסוף ולא אכפת לו איך הוא יתנהג מבחינה מעשית. אלא מדובר שהוא רוצה להגיע גם לתיקונים המעשיים, רק הוא אומר שכרגע יש לו קשיים בצד הזה. אז לכן, מה שצריך לעשות זה לרומם את השכל ואת הדעת, ומתוך זה גם תיווצר התשובה המעשית. ובמשך הזמן תביאו התשובה העליונה גם לידי תשובה התחתונה, שקדושת המעשים הפרטיים, קדושת הטבע הגופני. כן? על לכדי קדושה אפילו. תארות המזג, אמרנו שזה התכונה, החומר העדין,
והתעלות התכונות הטבעיות, כן, כמו שאמרנו, זה מידות, וליבו ובשרו ירננו אליך, כן, ליבו זה השכל, הצד הרוחני יותר, ובשרו, כן, זה העניין החומרי יותר של החיים, שהם כולם יהיו מכוונים לאמת, למגמה של השם. הפסקה הזאת מאוד מאוד חשובה, הרבה פעמים אנשים מגיעים לבית המדרש, ואומרים, תראה, בית המדרש אני מאוד מתפתח, ומאוד מתפתח בלימוד, ומבין יותר טוב וכולו, אבל עדיין אני, יש לי נפילות. אז פה אנחנו רואים שהפתרון זה לא עכשיו להתייש מעצמך ולהגיד, אם אני לא מושלם גם במעשים, אז אני לא, אז אין טעם בלימוד תורה שלמדתי. כן, זה לא נכון. זאת אומרת, אם אדם יהיה בתפיסה כזאת שלא אכפת לו, מהצד המעשי, ולא אכפת לו מהיישום, אז פה יש באמת בעיה. הוא לא מבין בכלל שהדברים בסוף צריכים להגיע לידי יישום. אבל זה שכרגע אתה לא מצליח מכל מיני סיבות, אבל אתה מצד שני, אתה כן מצליח להתפתח בלימוד ובדעת, אז אל תנטוש את זה. כן, זה הבסיס. בסופו של דבר, מתוך זה, זה יגיע לקומות התחתונות. וגם הדרכה, לאנשים שהם בעלי תשובה. כן, צריך לבסס את הדברים קודם כל בדעת, ומתוך זה לבוא לתיקון המעשים. ואם אדם מרוץ לתיקון המעשים כשאין לו מספיק דעת, אז סביר לה שגם מבחינה פסיכולוגית הוא לא ישרוד, כי ברגע שאין לך את ההבנה ואת ההכרה ואת החיבור המשמעותי בשכל וברצון אל העניין, אז הם, כן, בטח בדורותינו, שאנשים מחפשים להבין ולהזדהות, אז גם פסיכולוגית יהיה קשה לאדם להחזיק בזה, כי הוא יצטרך כל פעם בעצם ללכת נגד הרצונות שלו, נגד המחשבות שלו. זאת אומרת, בתפיסה שלו השכלית הוא עושה כרגע מעשים שטותיים, חסרי ערך, כי הוא לא מבין את המשמעות שלהם. והוא כופה את עצמו. אז גם מבחינה פסיכולוגית זה... אבל יש פה גם נקודה אמיתית באופן של הבנייה של תשובה. כלומר, תשובה עצמת צריכה להתחיל עם הדעת ואחר כך, כמו שבתפילה אנחנו רואים. אתה חונן אדם דעת, לומד לדוש בינה, קודם כל פלאים על הדעת, אחר כך השיבנו, אבינו לתורתך, אחר כך תשובה. כן, כי הבירור הוא העניין היסודי שמנו התהליך הזה צריך לבוא לידי ביטוי, ובעזרת השם מתוך כך, אז יש פה בנייה של קומה שלמה, מושרשת, ובמילא גם כן תחזיק למשך זמן. כן, בואו נראה פסקה ז', כפי אותה המידה שאדם מכיר את אבונותיו, הבהירות של אור התשובה זורחת על נשמתו, אבל שלכאורה עדיין לא זכה לקביעות התשובה ולבוא ברצונו, מכל כבר ראה אורה חופת מרחפת עליו, חובה ריפואלית לברות אותו בריאה חדשה. ואפילו אותם הדברים המעכבים את התשובה, כפי אותה מידה שאדם מכיר אותם ולא מעלים אליו ממציאותם, נעשה העיכוב שלהם פחות מכוחו והרסיותו מתקטנת. מתוך כך אור התשובה מתחיל להיות זורח עליו, בשעת שמחה העליונה כבר תשעת בעצמיות נשמתו, ושערים סגורים הולכים ונפתחים לפניו, וסוף כל סוף יבוא למידה עליונה כזו שכל ההדורים יתיישרו. כל גיא ינסה וכל הרגבה ישפלו, והיה העקוב למישור והרכסים לבקעה. כן, הפסקה הזאת מזכירה לנו קצת את מה שראינו בפרק על המשמעות של הרהורי תשובה. זאת אומרת, פה אנחנו מדברים על אדם שמכיר את עוונותיו. כן, ופה אנחנו רואים גם שיש איכויות שונות של הכרת העוון. נכון? אומר פה הרב, כפי אותה מידה שאדם מכיר את עוונותיו. הוא לא מתכוון רק מבחינה כמותית שאתה מכיר יותר חסרונות אצל עצמך, אלא גם מבחינה איכותית. זאת אומרת, יש איכויות שונות של ההכרה של משמעות העוונות. ככל שאדם בהכרה שלו יותר מפותחת להבין את החסר שיש בעוון, יש לו יותר שייכות לתהליך של תשובה. כי מה זה אותה הכרה? זה לא סתם ידיעה חיצונית, זה ידיעה והכרה שאדם מכיר שיש פה חיסרון מתוך ההבנה שזה חיסרון. בעצם ההכרה שלו זה חיסרון, זה כבר משהו שהוא התחלה של שינוי. ולכן השלב הזה של הכרת העוון, שהוא השלב הראשון בתשובה, הוא גורם לבהירות של אור התשובה, כן, להיות זורחת על נשמתו.
כן? זה כבר התחלה של התהליך אפר. אז אף על פי שלכאורה עדיין לא זכה לקביעות התשובה בלבבו ורצונו, כלומר זה לא הגיע למצב של הרצון, זה נמצא עדיין רק בהכרות, מכל מקום הרי האורה חופפת, מרחפת עליו. האורה הכוונה השפעות של כוח התשובה הזה, שהקדוש ברוך הוא יצר בעולם, שמשפיע על תיקון העולם מהקלקולים שלו. אז ההערה הזאת שהקדוש ברוך הוא השפיע לעולמנו כבר חופפת, מרחפת עליו, זאת אומרת כבר יש את ההשפעות שלה, כבר היא פועלת לברות אותו בריאה חדשה, כן? נשים אותו במקום אחר. ואפילו אותם הדברים, שוב, זה עדיין לפני השלב שזה השפיע על הרצון שלו, אבל כבר יש תנועה שמתחילה להשפיע עליו. ואפילו אותם הדברים המעכבים את התשובה, כן, כמו שחזל אומרים, שחבדה לדברים מעכבים את התשובה. כל מיני סיבוכים וחסרונות. כפי אותה המידה שאדם מכיר אותם, ואינו מעלים את עליו ממציאותם, זאת אומרת, גם פה, ההכרה של החסרונות המסוימים האלה, נעשה העיכוב שלהם פחות מכוחו, מכוחו של היכולת לעכב, והרסיותו של העיכוב מתקטנת. כלומר, של הדבר המעכב, כן, ההשפעה שלו קטנה. מעצם ההכרה של האדם שיש לו חיסרון בנקודה הזאת. ומתוך כך אור התשובה מתחיל לתורך עליו, כן, כמו שראינו מקודם. וקדושת השמחה, כן, המושג אור התשובה, הוא מתוך מה שמצאנו בפרק הרביעי פה בספר, שיש כוח תשובה ששורר בעולם. זאת אומרת, יש בתכונת המציאות שקדוש ברוך הוא יצר את הכוח המתקן את העולם. והוא משפיע על בני האדם שנמצאים בתהליכי תשובה. וקדושת השמחה העליונה כבר מתלבשת בעצמיות נשמתו, כן, כבר מתחיל להיות בו את השמחה מתוך שייכותו אל טוב אמיתי. ושערים סגורים הולכים ופתחים לפניו סוף כל סוף, ולא מדי עליונה כזו שכל ההדורים יתיישרו. כן, כל גיא נשא, כן, גיא זה מקום נמוך, הוא יהפך להיות גבוה, וכל הר וגבעה ישפלו. זאת אומרת, כל העניינים שהם לא מיושרים, זה כמובן ביטוי מליצי, ציורי משלי, שבא לתאר את השינוי של ההתיישרות של המציאות למגמה של השם, והיה העקוב למישור והרכסים לבקעה. כן, העקוב, כן, משהו בעקב, משהו עקום, הוא יתיישר, ומה שהרכסים, כן, רכסי הערים, יהיו לבקעה. זאת אומרת, הם יכולים להיות למקומות נמוכים. זאת אומרת, כל דבר במציאות ימצא את מקומו באופן מיושר אל המגמה של השם. טוב, אנחנו נעצור כאן. כן.